מוכנים? כן. הולכים לישון. לישון. אז לילה טוב, לילה טוב, לילה טוב. כולם הולכים לישון, כולם הולכים לישון, כולם הלכו לישון. לילה טוב. עוד מעט יצלצל השעון המעורר. האם אתם מוכנים להתעורר? מוכנים. כן. אז בואו נספור עד שלוש. עד שלוש. אחת, שתיים, חמש. חמש. אחת, שתיים, שלוש. כן. לקום, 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 לקפוץ, לקפוץ, לקפוץ. לקום, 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 לקפוץ. לקום, לקום, לקפוץ, לקפוץ, לקום, לקום, לקפוץ, לקפוץ. וכולם הולכים לישון, כולם הולכים לישון, כולם הלכו לישון. לילה טוב, הגיע הלילה. כל הילדים הלכו לישון. ילדים, אתם מוכנים להתעורר? מוכנים. אתם בטוחים? אתם תפוחים? מוכנים? כן. קדימה. אחת, שתיים, שלוש. לקום, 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 לקפוץ, לקפוץ, לקפוץ. לקום, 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 לקפוץ. לקום, לקום, לקפוץ, לקפוץ. לקום, לקום, לקפוץ, לקפוץ. וכולם הולכים לישון. לא לישון. מה? כולם הולכים לישון? לא לישון. לקום, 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 לקפוץ, לקפוץ, לקפוץ. לקום, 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 לקפוץ. לקום, לקום, לקפוץ, לקפוץ. לקום, לקום, לקפוץ, לקפוץ. וכולם עכשיו קופצים. כולם עכשיו קופצים. כולם פתאום נופלים. בוקר טוב. בוקר טוב. לילה טוב. ביי ביי.